בואו נקרא לילד בשמו. אני לא סתם מכין חמין, אני מכין צ'ונט. הדבר הזה מפולין. עכשיו, בפולין, התבלין המרכזי שיש הוא בצל. במקרה שלנו, בצל מטוגן. מכיוון שהמרכז של הטעם נמצא בבצל המטוגן, אני נותן לו הרבה מאוד כבוד. מה זה אומר נותן לו הרבה מאוד מאוד כבוד? דבר ראשון, אני משתמש בכמות גדולה. אם אני מתחיל עם 2.5 קילו, ואני הולך, אחרי שאני חותך אותו, לטגן אותו לאט לאט במשך שעות, עד שהוא יגיע למיצוי של טעם וגוון נהדרים, שבעצם יעניקו לכל הסיר את הניחוח המיוחד של פולין. אז, נראה לכם שזה לוקח הרבה זמן? שום דבר. תסתכלו עכשיו, זה לוקח 10 שניות, מזמזמים תוך כדי שיר שאוהבים, ועובר בסבבה. Remember that we suffered. Streisand and someone remember that we suffered. Hey! כמו שאמרתי, צ'יק צ'ק. הבצל שאתם רואים פה זה 2.5 קילו, זה כל מה שנכנס לי במחבת. הוא קצוץ, אני רוצה עכשיו לבשל אותו, אמרנו, במשך הרבה זמן. הדבר הראשון שאני אעשה, אבל לפני זה אני אשפוך פנימה קצת סוכר, ואני אשפוך פנימה טיפה מלח. מה שהם עושים, זה הם עוזרים לבצל להזיע, להוציא את הנוזלים מהר יותר, ככה הוא מתרכך ומשכים יותר מהר. אני מעשה את הסוכר והמלח פנימה כדי שכל הבצלים ייגעו בהם ויתחילו את תהליך ההזעה. והאחרון שאני עושה, אני מוסיף טיפה שמן, פעם שמן ענבים, אני מאוד אוהב להשתמש בו כי הוא ניטרלי, אין לו שום טעם והוא לא נשרף. אז עכשיו לאש, תזכרו איך זה נראה עכשיו, וניפגש איתו עוד כמה שעות. בשביל טיגון ארוך צריך מחבת טובה, קצת שמן, להתחיל באש בינונית. בזמן הזה מספיק פעם ב-20 דקות לערבב את הבצל. ככל שהוא מתעדה יותר, אני ארצה להנמיך את האש, ומיד תראו שאני מעביר אותו מהאש הבינונית לאש קטנה יותר. זאתי כבר השעה השלישית. הבצל, רואים ממש את כל המים יוצאים החוצה. שעה רביעית, האש מצטמצמת עוד יותר, ואני מעלה את כמות הערבובים. חמישית, מערבב עוד יותר. זה נראה כאילו הוא הולך להישרף, אבל אסור להיכנע. צריך לתת לו להמשיך עד שהוא מתמצא. הנה.